זהו, אנחנו בשידור, נטלי? כן? טוב, אנחנו ניתן קצת לאוהדים להתחבר. תסתכל שאנחנו מחוברים. בסדר, לאט לאט, לאט לאט. לאט לאט. איך רואים, נטלי, בסדר? יופי. רק נראה שהכל בסדר והכל מתחבר, אנחנו כבר מתחילים. מה? לא מתחבר לנו? כמה רגעים ואנחנו כבר נכנסים לתוכנית. יש את הדברים האלה שצריך לסדר, אין מה לעשות, זה חלק מהעניין של שידורי לייב בפייסבוק. טוב, רני, אני מציע שבטלפון שלך תתחבר וככה נראה, אתה תראה גם תגובות של אוהדים, בסדר? אנחנו בדף הרשמי של מכבי חיפה עולמות. אתה יכול לתת לי, תראה לי, התחברת רני? כן? רגע, לא, אנחנו תחפש פה את הדף הרשמי. לא, תחפש את הדף הרשמי. כמה רגעים ואנחנו איתכם. אשדות על הפנים. כן. איזה חור. איזה גול בין הרגליים. לא, לא, זהו. לא, תן לי רגע לראות. טוב, חברים יקרים, אנחנו כאן במכבי חיפה עולמות, עם ירוקים ברשת, התוכנית מספר 4 שלנו. הזמן עובר מהר, ואנחנו רוצים כבר להגיע לתוכנית מספר 50 שלנו, גם זה יבוא. נמצא איתנו באולפן שלום לוי, שחקנה לשעבר של מכבי חיפה, מי שהיה בעצם שותף מלא לשתי אליפויות הראשונות של מכבי חיפה. את השער של שלום במחזור האחרון של עונת 84-85 באליפות השנייה, שחתמה בעצם את תואר האליפות של מכבי חיפה. שלום יהיה איתנו, וזה כבוד גדול בשבילנו פה לארח את אחד השחקנים המצטיינים שהיו למכבי חיפה באותה תקופה. שלום גם יספר איך הוא הגיע למכבי חיפה, סיפור מאוד מעניין. נמצא איתנו כמובן גם רני אלבר. ערב טוב רני, אנחנו את רני לא צריך הרבה להציג, אבל אלה שלא מכירים, רני היה מנהיג של אוהדי מכבי חיפה בשנות ה-80, שנות ה-90, תחילת המילניום, הוא בעצם ממקימי יציע ג', נמצא איתנו גם אלעד חיימוביץ', הוא בעצם יהיה איתנו עם השיחות טלפון שלכם, עם התגובות, כאן בפוסט. אנחנו, לפני שנעבור קצת נדבר עם שלום, אלעד חיימוביץ רוצה לשאול את השאלה הראשונה, כי אנחנו רוצים לחלק לכם פרסים. אלעד ישאל את השאלה הראשונה, והראשון שיענה תשובה, יזכה בפרס. אלעד, בבקשה. קודם כל אני אכריז על הפרס, הפרס הוא שייך למקום שאנחנו נמצאים בו.
לפאבה מורגן, שנמצא, מי שלא יודע, ברחוב היצדון 22 בקריית חיים, אחלה פאב שמארח אותנו. והשאלה הראשונה, ואני מזכיר לענות תשובה מלאה, תשובה חלקית לא תתקבל, ואתם גם תגלו לאחרים, מהי העונה האחרונה במכבי חיפה בילתה בליגה השנייה, ובאיזה מקום סיימה את אותה עונה? רק תשובה מלאה תתקבל, בהצלחה. ובמה הם זוכים? שוב, מי שפה זוכה בפס של פאבה מורגן, זוכים במנה ראשונה חינם, פלוס צ'ייסר, שווה, תתחילו לנו. טוב, יאללה חברים, אנחנו רוצים חלק פרסים היום. קדימה, בואו נראה את הידע שלכם. שלום לשרי. טוב, מה שלומכם? שלומנו מצוין, אנחנו שמחים מאוד לארח אותך פה, שלום. זה כבוד גדול. גם לי. רני, איזה כיף גדול לארח גם אותך. אתה יודע, אתה מהתקופה של שנות ה-80, זה התקופה, בעצם התקופה שמכבי חיפה נבנתה ובעצם נהייתה אימפריה. ברור, זו התקופה הכי יפה שצמחנו בתור ילדים בשכונות, הייתי גר בבת גלים, ולעבור את הכביש ולראות את קריית אליעזר מולי, אני לא יכול לתאר לך את זה, אבי, אבל אני אביא לך אולי קצת, זה כאילו שנולד לי ילד הראשון, ככה התרגשתי. אני לא מחסתם, זה משהו... מכבי חיפה ריקשה פעם. זה משהו אלוהי, כאילו, אני לא יכול להסביר את זה, כאילו הייתי רואה את השחקנים, דוגמה, את שלום לוי, את ברוך ממן, את ציון, כולם. תקשיב, היה עובר לי רעד בגוף. מה שחסר לי היום להזדהות עם שחקנים, שאין לנו את השחקני בית האלה. היום יש לך 6-7 שחקנים זרים, מתאזרחים, שבכלל אנחנו מקשורים. אנחנו נגיע למה שאתה אומר הזה. עכשיו, כי אני בטוח שלשלום יהיה המון מה לדבר על זה. שלום, כמי שהיה שותף בכיר בשתי האליפויות הראשונות של מכבי חיפה, הרבה לא יודעים אבל... אתה הגעת למכבי חיפה, אבל גם יכולת לא להיות חלק מזה. מה קרה, שלום? כן, קודם כל, אני מאוד שמח להיות פה. אני התרגשתי עכשיו שרני דיבר, אני זוכר בדיוק את התקופה הזאת. היינו קרובים מאוד לאוהדים, היינו מחוברים מאוד לאוהדים. זה לא היה רק לבוא ולשחק בימי שבת. להיפגש עם החבר'ה אמצע השבוע, 3 פעמים בשבוע בבתי קפה, ובאירועים כאלה ואחרים, היינו מאוד מחוברים לקהל, והאהבה הייתה גדולה, ועם הניצחונות גדלנו והתחברנו גם לקהל, וזה היה חלק בלתי נפרד מאיתנו. ואיפה הבילויים במוצאי שבת עם השחקנים? אחרי ניצחונות היינו יוצאים, מבלים, והשחקנים היו מרעיפים עלינו חום ואהבה, ועד היום אנחנו פוגשים אותנו בכל מיני אירועים, בכל מיני מקומות, מפגשים, במגרשים, וזה אהבה גדולה שלא נשכחת. אבל מה הסיפור היה מאחורי זה שהגעת למכבי חיפה? הרי לא היית אמור להיות במכבי חיפה, שלום. אני גדלתי במכבי חיפה מגיל 12. אני תושב מגדל העמק. גדלתי במכבי חיפה מגיל 12 עד גיל נוער שהתגייסתי לצבא. ביקשתי שנה אחת השלה למגדל העמק. הגיע ג'ק מנצל, ביקשתי השלה שנה אחת למגדל העמק בליגה א'. קיבלתי שם חוזה מעניין, הפקעתי 14 גולים, בישלתי 8 שערים, ובאתי שנה אחרי כן להחתים את הכרטיס, עוד פעם, תנו לי השאלה עוד פעם. אמרו לי בשום פנים, אופן, באתי עם הטופס, שלמה שף רוצה לראות את כל המושאלים שהיו בחוץ. אמרתי, נו, אל תצחיק אותי, תן לי לחתום עוד שנה. אמרו לי, לא, אתה בא איתנו לוינגט, למשחק נגד הפועל ירושלים. עליתי לאוטובוס, ישבתי בסוף האוטובוס, הגענו לוינגט, שלמה אמר, מה אתה משחק? אמרתי, הוא בקישור בצד ימין. שיחקתי, הובלנו 2-0, הפקעתי את 2 השערים. הוא קרא לי, הוא אמר לי, אתה ביום שישי, ביום שבת איתנו בסגל נגד מכבי תל אביב. נגד מכבי תל אביב. לא ידעתי אם אני חולם, אם זה אמיתי. אני רוצה להעביר מסר פה לכל השחקנים הצעירים שחושבים שאם הם סיימו גיל נוער, אז הם הולכים לליגה נמוכה וכאלה וזהו, והם סיימו. אז לא. ב-45 דקות, ב-90 דקות, אתם יכולים לקנות את עולמכם, רק צריכים לראות אתכם בזמן הנכון, במקום הנכון, וזה מה שקרה איתי, ומאז סיפור התגלגל, ואני במכבי חיפה, סיימתי עוד 10 שנים. אתה יודע, הזכרת את שלמה שרף, לפני ששלמה שרף הגיע למכבי חיפה, הזכרת את מכבי תל אביב, הייתם מסתכלים על בוני גינסבורג, ויקי פרץ, בני טבק, אבי כהן, זיכרונו לברכה. פשוט הייתם כאילו, זה כמו שחקנים שאתם אוהדים שלהם, פשוט פחדתם מהם. זה שחקנים שהייתם רואים אותם בטלוויזיה, ופתאום, כמו שאתה אומר, קראו לך, אתה בסגל? מה קרה מהרגע ששלמה שרף הגיע? כן,
כן, אני לגמרי מסכים. הכדורגל היה בתל אביב. הכדורגל לא היה בחיפה, הכדורגל היה בתל אביב, קצת מכבי נתניה, קצת באר שבע, קצת לא היה בית"ר ירושלים, לא היה בצפון כל כך. אבל ששלמה הגיע, הוא החדיר בנו את האמונה, האמנו, ראינו שאפשר לעשות את זה, עשינו הרבה ניצחונות, היה הרבה מאוד קהל במשחקים, הייתה לנו דחיפה אדירה, עשינו תוצאות מדהימות, וביטלנו כבר את כולם, והגענו לתל אביב, למשחקים, והיינו קבוצה מאוד מאוד אהובה בארץ, לא רק על ידי אוהדי מכבי חיפה, על כל האוהדים, אהבו אותנו מאוד, וקיבלנו הרבה חום ואהבה במרכז הארץ, וקיבלנו גם ביטחון, ועשינו דרך ארוכה, מדהימה, עם הרבה כוח ועוצמה, ולקחנו אליפות. אתה יודע, דיברת לזה שהפכתם להיות קבוצה אהובה. האם האהבה הזאת שבעצם ראו זה, בעצם רצו אלטרנטיבה למכבי תל אביב השחצנית, היעירה הזאת, שתמיד הייתה מסתכלת על כולם מגבוה? זה הסיבה בעצם? שפתאום גם הניצחונות התחברו לכם, וגם האוהדים בארץ בעצם התחילו לעוד את מכבי חיפה, וזה עד היום, זה מסורת שבניתם אותה מתחילת שנות ה-80. זה באמת מה שקרה? הייתם אלטרנטיבה למכבי תל אביב? יש הרבה ממה שאתה אומר. רוב הנבחרת הייתה בנויה ממכבי תל אביב ומהפועל תל אביב, ומכבי חיפה התחילה לקצור פירות, ושחקנים כמו זאי ארמלי שבא משפרם, ושלום לוי ממגדל העמק, וציון מרילי מהפועל ירושלים, ומכל מיני קצוות הגענו, וקהל בא איתנו גם מהצפון, גם מהפריפריות, ונהיינו קבוצה עוצמתית שמאוד אהבו אותנו במרכז הארץ. שיחקנו כדורגל התקפי לחלוטין, 4-3-3 עם שלושה חלוצים מדהימים, רוזנטל, ארמלי וסלקטר, וידעו לאהוב אותנו, ומכאן זה התחיל. רני, אני רוצה רגע לשאול אותך, אתה בעצם תחילת שנות ה-80, אתה בעצם מתחיל להגיע למגרש, לקריית אליעזר, ואתה זוכר את התקופה ההיא? מה זה זוכר? זה כאילו כמו אתמול, אני אזכיר לך אפילו משהו יותר יפה. אני עוד זוכר, בתור ילד, אבא שלי היה לוקח אותי, שהשערים היו מעץ. שאם היית בקריית אליעזר? היה מתקלף על זה, אני בתור ילד. אני עוד לא הייתי. הוא עוד לא יודע, אני זוכר. תקשיב, ואז שהתחילו החבר'ה האלה פתאום לתת הצגות, זה לא היה בתכנון שבכלל ניקח אליפות, נכון שלום? נכון, היינו 13 הפרש. אבל מתי התחיל כל הזה? אם אתם זוכרים את החצאי גמר. נכון. עם מכבי תל אביב, שוב מכבי תל אביב. ארבע, ארבע. והשתיים-שתיים עם בני יהודה. ארבע, ארבע זה המשחק שזכה ל... זה המשחק בעצם שנתן את התודעה על מכבי חיפה. תקשיב, כל התקשורת דיברה על זה, אנשים השתגעו. אני הייתי ילד, רצתי, אני לא אשכח בארבע, ארבע. לא האמנתי, כבר היה קטע שהם הובילו עלינו 4-3. לא, אנחנו הובלנו. עשינו מהפך. נכון. תקשיב, אני הייתי... אבל הפסדנו בפנדלים. הפסדנו בפנדלים, אבל אני לא אשכח את היום הזה. כל חיפה בכתה ביום הזה. אבל אנשים יצאו משם, יש לנו קבוצה גדולה. ואני חושב, מאז השחקנים התחילו להאמין בעצמם. שזה גם חלק מזה. אתה יודע, שלום, אנחנו מדברים על אותה עונה של האליפות הראשונה, עם פער של 13 נקודות מביתר ירושלים. לא האמינו בכם, לא ראו בעצם מכבי חיפה שתהיה אלטרנטיבה, כי ביתר דרסה אותה תקופה. מה היה השלב אצלכם, בחדר הלבשה, בשיחות ששלמה ניהל איתכם, שהאמנתם זה הרגע, ואנחנו רצים לאליפות? היינו קבוצה חזקה מאוד. היינו קבוצה מאוד מאוד חזקה, עם קהל תומך, דוחף. אני יכול להגיד שכל משחק בקריית אליעזר היו 15, 16, אפילו יותר, 18 אלף איש. כל משחק, דחפו אותנו שלום מאוד. שלום, היינו על כיסא 4 אנשים. אני לא צוחק, 4 אנשים על כיסא. היה גם את יציא העמידה. עמידה. כולם עמדו. כל התקפה, תקשיב, כל התקפה, כולם עומדים. עכשיו, כל המשחק הם תוקפים. כן. 90 דקות רק תוקפים. אתה עומד. היינו קבוצה פנטסטית, שעובדת קשה. האמנו כל הזמן. הקהל דחף אותנו כל הזמן. והייתה יד מאוד מאוד על הדופק של שלמה. כל הזמן שהיינו מפסידים או עושים טיקו, הוא היה נותן בראש, הוא לא היה עובר לסדר היום, הוא היה קשה מאוד איתנו, ומה נו שאפשר לעשות
את זה. ככל שהליגה התקרבה לסיום, והמהפך של סיני בירושלים עם... כן, ב-3-0 של הפועל תל אביב. ב-3-0 של הפועל תל אביב, נשארו שני משחקים, ניצחנו ביהוד, באנו לפה, וסלקטר, משה סלקטר. משה סלקטר, האגדי. משהו קטן, שאני חייב לציין, אריה חביב. לפני שבוע בא מישהו אצלנו לעסק ומציע לסחורה חומרי ניקוי. כן. ומי זה מציע? אדון אריה חביב. מה אתה אומר? כן, אריה חביב, סוכן לראות. ואני אומר לו, אתה יודע מי אני? אני אומר לו, אני רעני. זה אומר, יאללה, אני חמקות. אמרתי לו, אחרי... למה, קיללת אותו הרבה, אה? קיללת אותו הרבה, רעני. הרבה חייבים לך הקפות, רעני. כן, את כל הליגה קיללתי. מטרה מקדשת את האמצעים. אתם יודעים, מדברים על הרבה, על קבוצה שרצה לאליפות. אם אנחנו ניקח את הפועל באר שבע היום, אתם עזבו רגע את המקרה עם מאור בוזגלו, אבל בגדול החדר הלבשה שלהם הוא בריא, שמח. איך זה בא לידי ביטוי בתקופה שלהם, שלום? הייתם חברים, גדלתם ביחד. איך אמרת, הגעת מגיל 9 למכבי חיפה? גדלתם בשנתונים האלה עד שהגעתם לבוגרים, והחדר הלבשה שלכם, את השמחה, ראו את זה על המגרש בעצם. כן. זה עוזר? הקטע המנטלי, הקטע המנטלי והחדר הלבשה והחברים שהיינו, לא רק השחקנים עצמם, גם חברי הנהלה, גם עם האוהדים, גם עם הקהל, היינו הולכים כמעט לכל אירוע של כל אוהד, היינו נפגשים עם האוהדים בקהל. של אוהדים? של אוהדים. היינו נפגשים באירועים של אוהדים, היינו מגיעים לקרמל לבילויים עם האוהדים, היינו יוצאים למסעדות ביחד, היינו פוגשים את האוהדים. כל הזמן היו מחוברים אלינו, היינו המון חום. היינו בינינו השחקנים, גדלנו במחלקות הנוער כמעט כולם, כמעט, לא... חוץ משתי הזרים, זי וציון. כן, יש שלושה שחקנים, כמעט כולם גדלו ביחד, והיה חום, והייתה אהבה גדולה, והאנשים התחברו, והניצחונות עם ההצלחה, הכל זרם, היה הרבה כבוד בין השחקנים, למאמן, לקהל, הייתה משפחה אחת גדולה. נתנו לכם את הגב שרציתם בעצם. כל הזמן, כל הזמן. אתה יודע, באליפות ראשונה אני הייתי ילד בן 9. אני זוכר את אבא שלי זיכרונו מברכה עד שהשיג כרטיס, ישבנו מאחורי השער בשערים 6-7-8 שמה, כן. מה שהלך במגרש שמה זה היה פשוט טירוף אחד גדול. ספר לנו קצת על, על השבוע הזה שלפני המשחק מול רמת עמידר. אתה מחזיר אותי הרבה שנים אחורה, אבל אני... זאת המטרה, באנו לעשות לך כבוד, שלום. אתה יודע, אני עוד רואה את התמונות עכשיו עוברות לי מול העיניים. אבל אי אפשר לשכוח, אני זוכר... רגע, תן רגע לשלום. אני זוכר שהיה קשה לי להירדם כל השבוע. אני לא נרדם, לא שמרו עלינו כל השבוע. אני זוכר הרבה מאוד שיחות עם ההנהלה, עם שלומו. כל הזמן הוא פחד שנתערר, תלכו הביתה, תסתובבו. אל תתערבבו השבוע עם האוהדים, שלא ישגעו אתכם, שלא יטריפו אתכם. העיר הייתה בטירוף, לא יכול לעמוד רמזור. כולם היו מצפצים, כולם היו מתחילים מיום שני. היה לחץ אדיר, אבל הייתה הרגשה מדהימה, הייתה הרגשה טובה. היינו קבוצה חזקה, היינו קבוצה מפחידה. היה, בתוך תוכנו ידענו שאנחנו עושים את זה, לא ניתן לזה לברוח, עד שהגענו לזה ברגעים האחרונים, במחזורים האחרונים. הייתה שמחה גדולה, אתה מחזיר אותי אחורה ועוברת בי עכשיו צמרמורת. ממש, אני גם מצטמר, כי אני זוכר את הרגעים האלה, לראות אתכם יורדים שם מגימל ירדתם? זה היה גימל? שער 10, 12 שם, הם ירדו. אני זוכר את זה, ואני זוכר את התקופה, לפני המשחק צברו את הדשא, כי לא היה דשא בכלל, שלום. הדשא היה צהוב בגלל בעיות בעירייה. כן, כן. אפרופו יופץ. כן, לא משנה, אבל אפרופו על המשחק הזה, יצאו מלוא הארי, הרגש היה. הרגש. הם יצאו שם, ואנשים סגרו על זה. ציקה לא יכלנו להכניס בקריאת הלב. לא שמענו את השריקה של השופט. שהוא היה שורק לפאול או לעבירה, לא היינו שומעים. לא היינו שומעים, היה טירוף. כולם היו קרובים, כולם היו בטירוף כשהגו שם. והגול הזה, זה הגול שקפצנו, שהשתגענו, שה... דקה 19, משה סלקטר, דרך אגב, הוא גם התארח אצלנו לפני חודש. סלקטר האגדי. ריגש לא פחות. משה עשה עונות גדולות. עונות גדולות. כמו רוב השחקנים, כולנו באמת, אבל משה על ראש הזהב. סלקטר היה באמת ברגעים החשובים, הוא עמד בלחץ, לא פחות, לא יותר מכל השחקנים. הוא עמד בלחץ. משחק אליפות. כן. גם היום רגליים רועדות לשחקנים, שלום, אני... היום, אני לא יודע אם רגליים, אני חושב שרגליים כבר לא רועדות לשחקנים היום, אני לא יודע מה קורה היום, קשה
קשה לי. תרפ פסיכולוגית, הכנה מנטלית, זה מה שלא היה לכם, דרך אגב. חוץ משרף שאמרת שהרגיע אתכם ואל תתערבבו עם אוהדים, מעבר לזה לא היה לכם, זה כל אחד עם עצמו, מה שנקרא. יש, היום זה אחרת. היינו מגיעים לאימון, אם האימון היה בשעה 4, היינו מגיעים לאימון בשעה 1, ויושבים ומשחקים פינג פונג, וכולם ביחד. או כבר הם מגיעים ללבואות חיפה, עושים אימון, מסיימים, מסתובבים, חוזרים הביתה. אני לא רואה אותם מספיק בעיר, אני לא יודע אם הם גרים בעיר. לא רוב השחקנים... לדעתי 80-90% מהשחקנים גרים בחיפה. אבל חלק גם שלא גר פה, הוא לא מחובר כל כך לעיר, וזה... זו בעיה. אני חושב גם מפה מתחילים הדברים, ובמיוחד שיש גם מאמן זר, הוא לא יודע מה קורה עם כולם, לוקח לו 4-5 חודשים להכיר את כולם, וזה זמן. זה לא בדיוק תהליך, אין פה הרבה זמן לתהליך. מכבי חיפה קבוצה שעשתה מזמן את התהליך שלה ואת השם שלה ואת העוצמה שלה. נכון. שהיום לא צריך לבוא ולהגיד תהליך. אנחנו קבוצה בריאה, חזקה, ואנשים פה צמאים, אנשים פה יודעים מה החוזק של הקבוצה, לא רק פה, בכל הארץ. אם מגיעים למשחק 30,000 או לדרבי ביום שבת יגיעו 27 ירוקים, אז בכל הארץ אני בטוח שיש עוד קרוב למיליון בכל הארץ אוהדי מכבי חיפה, ואני לא מגזים. לא, אתה לא מגזים, שלום, אתה צודק. ממוצע קהל אוהדי מכבי חיפה בסקר האחרון, אם אני לא טועה, של עיתון גלובס, קרוב ל-600,000 אוהדי מכבי חיפה בארץ. תאמין לי שיותר, לא כולם. 600,000 זה המון, אנחנו לא... יש ילדים קטנים שעוד לא שאלו אותם, הם לא יכולים לענות, אבל הם ירוק כבר מגיל כזה. טוב, ברשותכם, יש לנו גם שאלות של הצופים, אלעד, בבקשה. אני קודם גם אחזור על השאלה בשביל הצופים, כי הם לא שמעו, אבל לפני זה יש לך שלום, יש לך שלום מבן אדם מיוחד שביקש למסור שהוא אוהב אותך, וסילי ביקש למסור. ביקש למסור שהוא אוהב אותך. אבל ג'ורג' וסילי היקר. והשאלה שלא שמעו, קודם כל נזכיר שהפרס הוא של פאבה מורגן. מי שמגיע לכאן יקבל מנה ראשונה חינם וצ'ייסר למי שעונה. המקום צבע יצדון 22 קריית חיים, אז שווה להגיע. השאלה היא כזאת, ורק תשובות מלאות לענות. מה העונה האחרונה במכבי חיפה בלתה בשנייה, ובאיזה מקום היא סיימה את אותה עונה? שימו לב, תשובות מלאות, ולא לגלות, רני, שומעים אותך. ושלום, יש פה שאלה של טל קטנר, הוא שואל אותך, איך אתה רואה את מכבי חיפה של היום? מכבי חיפה של היום, קבוצה, לדעתי לא רק של היום, בשנים האחרונות מכבי חיפה לצערי, כמו שגם לצעת, אני חושב, נראית רדודה מאוד. קבוצה לא עם עומק, קבוצה בינונית, קבוצה שמרשה לעצמה להפסיד נגד סכנין, מרשה לעצמה להפסיד נגד רעננה, קבוצה לא חזקה, חייבים רענון, חייבים שחקנים חזקים מאוד בקבוצה. הקבוצה היא בינונית וצריכים להפנים, כבר כמה שנים הקבוצה הזאת בינונית, וחייבים לעשות רענון, להביא שניים, שלושה סקנים באמת טובים. יש הזדמנות לקחת את בוזגלו, אני לא יודע כמה זה מעניין, אבל אני חושב שהוא יכול לעזור ולשדרג אותנו מהרבה בחינות. אוקיי, תודה לטל קטר. תודה רבה לטל. שלום, אנחנו דיברנו על האליפות הראשונה של מכבי חיפה שבא בעצם משום מקום, אוקיי? מכבי חיפה לוקחת את האליפות, מגיעה העונה שלאחרי, כבר מתייחסים אליכם אחרת. כבר מכבי חיפה נותנת תיגר על תואר האליפות כבר ממחזור ראשון. איך התחושה הייתה לפני השנייה בעצם, 84-85, אחרי האליפות היסטורית? אז כבר זה היה סיפור אחר. פתאום כבר היינו מגיעים להיכל הכדורגל. האלופה מגיעה להיכל הכדורגל. לא היו אומרים, מכבי חיפה מגיעים היום למשחק נגד הפועל תל אביב. היו אומרים, האלופה מגיעה להיכל הכדורגל. כאילו, היו מכתירים אותנו כבר בדרך, מגיעה היום האלופה, אז הם כבר בצד שני היו מתרגשים. היינו מגיעים, ופעם אנחנו היינו מצביעים על מכבי תל אביב. אני זוכר ורואה ועוברים לי בראש הרבה תמונות שהיינו יורדים מהאוטובוס והיו מחכים לנו ומצביעים עלינו. היינו כבר שם דבר בכדורגל הישראלי וכבר מכבי חיפה קיבלה שם בכל הארץ והיינו קבוצה מאוד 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 חזקה ומרתיעה. בעונה הזאת בעצם, להבדיל מהעונה הקודמת, מה השלב שבעצם אמרתם זה? עושים את האליפות השנייה עכשיו. מה השלב? איזה משחק, איזה אירוע שקרה? זהו, זה שלנו.
מההתחלה, התחלנו ברגל ימין, ההתלהבות עוד נשארה בנו, זה לא קבוצה שעשתה... היה עוד רעב, זו לא קבוצה שעשתה 8 אליפויות, זו קבוצה שעשתה אליפות אחת, ועם האוכל בא התיאבון, היינו קבוצה שמתלהבת כל הזמן, כל הזמן בעניינים, וכבר קבוצות למדו אותנו, פחדו מאיתנו, הגיעו למשחקים נגדנו, והיינו פבריטים, לא באנו כאנדרדוג, וניצחנו הרבה משחקים בזכות של מכבי חיפה גם. באו בגלל היכולת, אבל היינו קבוצה שבאו להסתגר, והיינו מנצחים את המשחק עם החלק הקדמי החזק ביותר שהיה לנו. אתה יודע, אנחנו נמצאים בפאבה מורגן. פאבה מורגן נמצא ברחוב האצטדיון 22. למי שלא היה מכבי חיפה בעונת 84-85, שיחקה לא הרחק מכאן באצטדיון קריית חיים, בגלל הצבע שעשו באליפות הראשונה היה קשה להוריד אותו, אז עשו איזו עונה כזאת של הפסקה לשיפוצים בקריית אליעזר, ומכבי חיפה עוברת באותה עונה לשחק בקריית חיים. מחזור אחרון, מכבי חיפה, הפועל כפר סבא, אתם מתפוצצים. חמישייה לרשת של כפר סבא, אתה נכנס דקה 67 ודקה 88 נועץ את המסמר האחרון של העונה, ברשת של כפר סבא וחגיגות. מה הייתה התחושה ברגע שכבשת את השער? נכנסתי דקה 67 כמו שציינת, ודקה 88 קיבלתי כדור מרוני רוזנטל לא רחוק מהשער. באתי פס לפינה, שוער לא יכל להגיע, זה היה 5-1, שמחתי וכל הקהל נכנס למגרש, 20,000 איש, המשחק לא התחדש, השופט, השחקנים, לא ידענו מה לעשות, התחלנו לסלק את האוהדים, להוציא אותם מהמגרש. כמעט כולם, השופט לא חידש את המשחק, אני זוכר. הוא חידש אותו אולי לדקה ושרק לסיום. עובדיה בן יצחק, אם אני זוכר. עובדיה היה באליפות הראשונה, גם בשנייה, אני לא זוכר. אז עובדיה צבי אולי. יכול להיות. עובדיה צבי. עובדיה צבי, כן, זכור לי. וכולם נכנסו למגרש, והשמחה הייתה גדולה, ושמפניות, ושמחה, וטירוף. עלינו, לא ידענו איפה הבגדים, איפה הנעליים. הפשיטו אותנו, היה מדהים, היה רגע שיא השיאים שלי בקריירה. בבקשה, אלעד יחזור על השאלה, כנראה יש כאלה שרוצים עוד קצת, תיכנסו לגוגל. טוב, אז למי שלא ענה ולא שמע, אני מזכיר שוב את הפרס. הפרס הוא כאן, בפאבה מורגן, ברחוב האצטדיון 22, קריית חיים. מהי העונה האחרונה במכבי חיפה, בלטה בליגה השנייה, ובאיזה מקום היא סיימה את אותה עונה? שוב, תשובה מלאה, אל תגלו לאחרים, רני גם אתה אל תגלה. מי שפותר נכון, זוכה במנה ראשונה חינם, פלוס צ'ייסר, אז שווה. בפאבה מורגן כמובן, בקריית חיים, רחוב האצטדיון 22, אתם מוזמנים להגיע גם עכשיו. חברים, פאבה מורגן בעצם הולך להיות פאבה בית שלנו, של אוהדי מכבי חיפה עולמות. יש פה אווירה באמת פנטסטית לכל שידורי הספורט, מי שרוצה לבוא לראות. יש פה מסכים, אפשר לראות את המשחקים של מכבי חיפה, כשמכבי חיפה משחקת בחוץ, אנחנו נארגן פה פאנל, גם שלום יהיה אורח שלנו. אז ככה שאתם מוזמנים להגיע בכיף, אחלה מקום. אתה יודע, שלום, אני אמשיך קצת אחרי אותה עונה של האליפות השנייה, ברמה האישית, העניינים הסתפחו איתך קצת. מה קרה? כן, אחרי האליפות השנייה... עברתי פציעות כאלה ואחרות, לא נכנסתי טוב לעונה השלישית, לא שיחקתי מספיק, אבל כן חזרתי לחצי הסיבוב האחרון שלנו, וידוע בעונה השלישית שפספסנו את האליפות עם הגול האכזרי של הפועל תל אביב, שעד היום יש מחלוקת, זה היה נבדל, אולי היה נבדל, והפסדנו את האליפות השלישית, ואחר כך כבר רציתי להתעבר בפן האישי, ועברתי פציעות וירדתי ליבנה שנה אחת והייתי בבית צ'אן שנה אחת והגיע קשטן וחזרתי למכבי חיפה עוד פעם. הייתה לי עונה טובה בחוץ וקשטן רצה שאני אחזור וחזרתי וככה נמשכו הדברים. מתי פרשת בעצם, שלום? ואיך זה קרה? פרשתי בשנת 88-9
ולא פרשתי לגמרי, ירדתי לאמן במגדל העמק, ירדתי לאמן באפולה, לשחק בליגות יותר נמוכות, כי עברתי פציעה בברך, קראתי את הרצועה צולבת, והיה קשה לחזור, זה לא כמו היום, שהיו תוך 4-5-6 חודשים גג חוזרים למגרש, אצלי זה לקח יותר זמן, וירדתי לשחק בליגות נמוכות, אבל מכבי חיפה הייתה ונשארה תמיד בלב, שלי ושל כל הסובבים אותי. יש לנו שאלות של הצופים. בבקשה. שלום, חיים זוהר שואל, האם לדעתך מכבי חיפה צריכה צוות זר ומאמן זר, והאם יש מקום לשחקני נוער היום בקבוצה? שתי שאלות שונות הוא שאל. אני אתייחס לשאלה הראשונה. אני חושב שאופן אישי אני מעדיף את המאמן הישראלי. אני חושב שהמאמן ישראלי מכיר את השחקנים, הוא עקב אחריהם, הוא יודע בדיוק לאן, איזה רגל חזקה, איפה הוא יכול לשחק בעוד עמדה, פחות עמדה. אני חושב שהתקשורת יותר חלקה וראותה עם שחקן, עם מאמן זר. הוא מכיר את השחקן מגיל נוער, הוא מעורה, הוא יודע אם הוא במצלחת. אני חושב שמאמן זר לוקח לו בכל זאת 4-5 חודשים להכיר את השחקן הישראלי. הרבה שינויים, אנחנו רואים הרבה שינויים בגלל התקשורת, ואני חושב שצריך מאמן ישראלי, זו דעתי. לגבי שחקני נוער, אני חושב ששלושה ארבעה שחקנים שהם מעל כל היתר, אני חושב שהם יכולים להשתלב. יש הרבה זרים בינוניים שאני חושב שאם יתנו במה לצעירים, במיוחד בעונה שהיא לא עונה של אליפות, אז יכולים להפיק מהם תועלת לשנה הבאה ולשנים הבאות. שחף תואל, מה היה במכבי חיפה של אז שחסר לה היום כדי להביא את ההישגים הגדולים שהיו אז? שאלה מצוינת. שואלים למה פעם כן והיום לא. שואלים את השאלה הזאת הרבה. ופעם לא עשה מאופר, ופעם לא הייתה תקשורת, ופעם לא היה 30,000 איש, ולא היה את כל הצבע, ולא היה כסף כזה. פעם הכל היה פחות. אבל למה היום? כן, כי אני חושב שהיום, למה היום פחות טוב? כי אני חושב שהיום זה בינוני, הכל בינוני, ואז לא רק מכבי חיפה. השחקנים בארץ היו חזקים מאוד. אני חושב שסיני ומלמיליאן, ובני טבק, וויקי פרץ, ואלי אוחנה, אני חושב שהם שחקנים ברמה גבוהה מאוד. שם אין הרבה שחקנים כאלה, אין אותם. קח את ברוך ממן, שחקן טכני, שאתה לא רואה שחקן ברמה. ורגע, יש מגן כמו ציון מרילי? לא היה ולא יהיה, ויש חלוץ כמו זאי ארמלי? שהיה דואר עם הכדור ושם את הכדור ורוני רוזנטל עם המהירות שלו? הסוד של מכבי חיפה היה באמת שני מגנים תוקפים, שני מגנים מדהימים, האמצע גם עם אוסמו וגם עם אלי כהן, והקישור עם הבוקרד וברוך ממן, ולמעלה רוזנטל סלקטר ארמלי, והשוער האגדי זיכרונו לברכה אבירן, שזה דברים שאין היום. אין היום, אני לא רואה גם שאני רואה טלוויזיה בין מילאן לנפולי. אפילו את גבי אמסלם שכחתם, שהיה נותן את הדם במגרש. גבי אמסלם, היום הוא צדיק. נכון. שנלחם בשביל כולם. נכון, נכון. יש לנו פתרון לשאלה? טוב, קודם אני אגיד פתרון, אז אני אגיד מנה נכון. התשובה לשאלה מהי העונה האחרונה שבה מכבי חיפה בילתה בליגה השנייה, זה עונת 1980-1981, וסיימת אותה עונה במקום השלישי. מי שפתח נכון היה עומר שירזי, והוא זוכה במנה ראשונה חינם פלוס צ'ייסר, את הצ'ייסר הוא ייתן לאבא או משהו, הוא לא יכול פה, אבל הוא זכה פה בפאב מורגן, ואנחנו נעבור לשאלה השנייה, מי שרוצה לזכות בעוד פרס, שגם הוא כאן פאב מורגן. מהי הפעם הראשונה במכבי חיפה הופיעה במפעל אירופאי כלשהו, ואיזה הישג יוצא דופן היא השיגה שם? נכון, זה בבירה חינם ושיסר. עומר שירזי הרי מסתבר שהוא היסטוריון קטן גדול, מה שנקרא. שלום, לחשת לי פה כרגע באוזן על איזה סיפור פיקנטי, אתה רוצה לספר לנו אותו? כן, כשאנחנו נפגשים לפעמים כל השחקנים, אז יש איזה סיפור באמת שידוע בכדורגל הישראלי, לא רק בחיפה. היה לי חודש וחצי
נהדר, ממש נהדרים, משחקים נהדרים היו לי, שישה, שבעה משחקים נהדרים, הוזמנתי לנבחרת האולימפית של ישראל, עברתי שם הצלחות רבות עם שחקנים כמו איווניר, ניר לוין, שלום תקווה, בוני גינסבורג, היה לי שם, הייתי אחד השחקנים המובילים בנבחרת הזאת, בעקבות החודשיים המצוינים שהיו לי, והגיע המשחק, מכבי חיפה, נגד ביתר ירושלים בקריית חיים, 20,000 איש, גשם מבול, לא ידעו אם יהיה משחק או לא יהיה משחק. שלמה שרף דיבר איתי בבוקר בבית מלון, הוא אמר לי שאני משחק בצד ימין, ושאני אשים לב למלמיליאן, ושאני אקח את עצמי בידיים, ושאני אמשיך עם היכולת הזאת. אמרתי לו, הכל בסדר, אני מוכן ודרוך. הגעתי לחדר הלבשה, והוא החליט שאני לא בהרכב. בלי שאני ידע, פתאום אני רואה על הלוח את ליאור רוזנטל במקומי. שאלתי אותו... ומה קורה? אני שואל את שלמה עולם, מה קרה? עכשיו דיברנו שאני משחק. הוא אמר לי, ראיתי שהמגרש בוצי וגשם, ואתה לא יכול לשחק. אמרתי לו, אז אני אבוא רק בקיץ. אמרתי לו, אני אבוא רק בקיץ. אמרתי לו, אז אני אבוא רק בקיץ. קמתי והלכתי, אז הוא בא ואמר לי, לא, זה לא ככה, תבין, ואני חייב שישחק שחקן פחות טכני ממך. עושה עבודה, עושה מלחמה, אתה יותר טכני, שכנע אותי, לא קיבלתי. האמת היא, מה שהיה במגרש באותה שבת, שוב, אני גם הייתי עוד ילד באותה שבת, אני זוכר שלי רצתה להרוג אותי, כי חזרתי, כאילו נכנסתי לים ויצאתי כשהגעתי הביתה, שבוע שכבתי חולה בבית, אחרי אותו שבת הזאת. לא ידעו מי הם חק, אתם יודעים, עד הרגע האחרון. עד הרגע האחרון, אני זוכר שהיו איזה שלושה אוהדים מילת, שביקשו לדעת אם כן או... אתה זוכר את זה, שלום? כן, אני זוכר שמהבוקר, מ-10 בבוקר הודיעו בחדש שהתקיים משחק. לכל אלה שנסעו בכבישים ובאו ממקומות רחוקים, אז הודיעו בחדשות שיהיה משחק קריית חיים בכל מצב. טוב, יש לנו תשובה לשאלה השנייה. אתם זוכרים את המפעל האירופי שמכבי... אל תגיד, רגע, אל תגיד. רגע, למרות שיש תשובה, אבל תגיד, רני, תשמור על איפוק. יש פה שאלות שאנחנו רוצים חלק לאוהדים. פעם אורגן נותן לנו את הפרסים האלה, ואנחנו בכיף רוצים חלק אותם. אלעד, מי ענה תשובה נכונה? תנחש. מי? שוב עומר שירזי הוא זה שצודק. כי רק הוא עונה גם, חבר'ה. תתחילו לענות, כי הוא לוקח את כל הפרטים. אז ככה. זה לא שיקור, עומר שירזי, מכל הבירות. אז ככה, השאלה הייתה, מהי הפעם הראשונה במכבי חיפה הופיע במפעל אירופי כלשהו, ואיזה הישג יוצא דופן השיגה שם? רני קם אמר את זה נכון. המפעל הוא האינטרטוטו, בקיץ 1985, רשות הבית שם. נחיית רשות הבית, זה התשובה המלאה ועומר צדק. עכשיו אנחנו עוברים לשאלה השלישית. הפרס עליה זה ארוחה בשרית ובשרלה, שווה. מכבי חיפה סיימה שתי עונות בשנות ה-80 ללא הפסד בית בליגה. באילו עונות מדובר? שימו לב, זה שתי עונות. עכשיו יש פה שאלה לשלום. כן. שלום, טל שואל, טל קטנר, שואל, באיזה משחק ששחקת בו הכי התרגשת? ומה הרגע הכי גדול בקריירה שלך? המשחק הכי שהתרגשתי זה המשחק בבאר שבע, זה המשחק הראשון שלי במדעי מכבי חיפה, זה... בעונת 83-84? 80 באליפות הראשונה. נכנסתי למגרש 2-0 לבאר שבע, נכנסתי במחצית, אני וצדוק מלכה, והמשחק הסתיים בשתיים, ומשם נסללה הדרך לעוד ועוד ועוד משחקים. וזה משחק שמאוד התרגשתי. כמובן שהתרגשתי באליפות הראשונה ובאליפות השנייה. קשה מאוד. היו לי הרבה רגעים שהתרגשתי מאוד במכבי חיפה, אבל אני זוכר את אלה במיוחד. להזכירך שהמשפט הידוע, מי שעובר דרך באר שבע ולא מפסיד, האליפות לוקחים תוכל. אליפות. האליפות עוברת בבאר שבע. אני חושב שזה התחיל מהתקופה של שלום. נכון. עברת את באר שבע? נכון. באר שבע הייתה קבוצה מאוד, מגרש מאוד קשה. מאוד קשה. קבוצה מאוד קשה. מגרש ביתי. שאלה טובה דרך אגב. כן, שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. יש עוד שאלה של אוהדים? בבקשה. קודם כל, שוב, בשביל כמה אוהדים שמבקשים, אני אחזור על השאלה האחרונה. אני מזכיר שהפרס לשאלה האחרונה זה ארוחה בשרית ובשרלה. מכבי חיפה סיימה שתי עונות בשנות ה-80 ללא הפסד ביתי בליגה. באיזה עונות מדובר? עכשיו... לא,
עכשיו זו שאלה יכולה להיות גם לרני, גם לאבי וגם לשלום. האם, דניס שואל, האם צריך להחזיר את שלמה שרף, להיות מאמן? כבוד לאורחים שלנו, אני הייתי נותן תשובה, אבל ניתן את הכבוד לשלום. מה אתה חושב? קודם כל, אני לא יודע אם שלמה שרף ירצה לאמן. הוא אמר לא פעם ולא פעמיים שהוא לא רוצה לאמן יותר, ואני לא רוצה להתעסק באם. אבל אני חושב שצריך מישהו שבאמת רעב ועומד ועל הקווים ועם קריזמה, ואחד שבאמת יודע מה זה מכבי חיפה. אני חושב ששלמה שרף יודע את כל הדברים האלה. ממכבי חיפה, הוא מכיר מקרוב את הנפש. שלמה בנה את המפלצת, הוא בנה את המפלצת, הוא עשה פה ימים יפים. אני אחד כמו שלמה, בדמות של שלמה, ומקורב לקבוצה ואוהב את הקבוצה ומחובר למכבי חיפה, אני בטוח בכל רמ"ח. אז אני חושב שזה האיש המתאים. אשר בא, אני לא מזלזל גם בזרים, אני חייב להתייחס גם בשאלה הזאת גם למאמנים הזרים. אני לא מזלזל בידע שלהם, אני לא מזלזל במקומות שהם ימנו, אבל החום והמנטליות של הישראלי ייקח זמן, ותהליך זה לא בבית ספרנו. מה אתה אומר, רני? לא, אני מסכים עם שלום. בסדר. אתה מסכים עם שלום? כן, משהו אומר. היה נדמה שאתה הולך עכשיו לתת פה איזה סיפור. לא, אני אגיד לך משהו אחר על שלמה שרף, שהוא אומר על שלמה שרף. אם שלמה שרף יאמן היום, הוא יריב עם כולם. למה? זה דור שונה היום. זה דור שונה. הם יותר חוצפנים, הם לא מוכנים לקבל את השוני. אצל שלמה שרף, מישהו ילך עם שיער בלונדיני, יחמצן אותו בבוקר, הוא מוריד לו את הראש. אין דבר כזה. או עגלים, או קעקועים, אצל שלמה שרף. לא יכול לראות את זה. ועשרים, אתה יודע, הם מקבלים היום את השוני. היום אני חושב שצריך להביא מישהו שהוא באמצע. כמו גיא לוזון, רן בן שמעון, שיש להם ניסיון. תכף אנחנו ניגע גם בתקופה הזאת של עכשיו. אבל משהו אחר אני רוצה להגיד. כן, בבקשה, רני. זה מה שמאוד מצק לי לאורך כל השנים. מה? למה שחקני עבר, כמו שלום, כמו ציון מרילי, כמו ברוך ממן, לא מקבלים תפקידים במכבי חיפה? למה אני אומר את זה? שאם אני יודע, עכשיו אוסמו קיבל... אני רוצה לענות לך על זה. רגע, אבל אוסמו עבד אצל שחר שנים, אז זה כזה לא קורה לי. אבל אני אומר משהו אחר. אם שחקני עבר יהיו במכבי חיפה, אני, בתור רועד של פעם, שחי ונושם וימות עם הקבוצה הזאת, אני אבוא לראות את מכבי חיפה בגלל אנשים כאלה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. בסדר? בוא נגיד שחקני עבר, אתה יודע, כשאנחנו מדברים על שחקני עבר, זה לא שחקנים שבאו, עשו סיבוב והלכו. שחקנים כמו שלום, כמו ציון, כמו ברוך, השמות שהזכרת, אוקיי? כמה כאלה? יש 100? לא. לאורך ההיסטוריה. בסדר, אני לא מדבר. תיקח את עידן טל, את זנדברג, את... אם שלום מעמד את מגדל העמק, למה שהוא לא ייקח את הנערים של מכבי חיפה? רגע, שנייה, אני אגיד לך גם עוד משהו, רגע. למה שלא יהיה עוזר? זרקתי מספר 100, נגיד, בואו נצמצם את זה ל-50. שחקני עבר מהכוכבים שבאמת עשו את מכבי חיפה בתארים הכי גדולים שלה, אוקיי? תקשיב, יש... אתה הלכת היום למחלקת הנוער של מכבי חיפה. מי עובד שם? עמד אבו קראט, יוסי צרפתי, יניב כהן, רפי כהן. ועוד כמה חבר'ה. רגע, בבוגרת עכשיו, יש לך את, קודם כל אלון חרזי כשפרש, הפך להיות סקאוט. יש לך את רפי אוסמו מנהל קבוצה. יש לך את בוקולי. יש לך את דוידוביץ' מאמן שוערים. הרי בסופו של דבר, גם אם היום תיתן, בסופו של דבר, גם היום אם תיתן לשלום, צורך העניין, לאמן את נערים ג', סתם דוגמה. יגידו, רגע, אבל יש לנו את ברוך, אבל יש לנו את ציון, אבל יש לנו את הדורם, ויש לנו את זה, ורוסו, ויש 1,001 שחקני כדורגל שגדלו, ששיחקו במכבי חיפה, והביאו את הגדות. אתה לא יכול לתת לכולם. אין בעיה, אבל חסרים לי את השמות האלה. יכול להיות שחסרים, אין ספק, יכול להיות שחסרים. שלום הוא איש כדורגל, אין ספק, יש לו מקום במחלקת הנוער של מכבי חיפה, ואני חושב שאין ראוי משחקנים שעברו וחוו את מכבי חיפה שקמה, שגדלה להיות... יש להם זהות עם המועדון. זהות, בדיוק, זהות. על זה אני מדבר, אתה מבין? הוא גם יודע את המרקם, הוא יודע מה זה מכבי חיפה, קבוצה התקפית לאורך כל השנים. זה מכבי חיפה. בסדר. מכבי חיפה זה היה כדורגל התקפי. אבל הזמנים גם השתנו, רני. נכון שהשתנו. הזמנים השתנו. אבל ה-DNA של מכבי חיפה זה כדורגל התקפי. זה DNA, ותאמין לי... ושחקנים כמוהו יכול להכניס את זה לדור. אני חושב... היום כל שניכם אמרתם דברים
אבי אמר דברים מאוד נכונים, שיש עוד ועוד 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 ועוד, זה לא נגמר, השרשרת היא ארוכה. בדיוק. ואני חושב שגם אתה, באמת, עם כל האהבה, ואני זוכר אותך במגרשים, משתולל ושמח, אז אתה כל כך אוהב אותנו שאתה מפרגן לנו, אני באמת מעריך את זה, אבל אני חושב שזה לא רק להיות במערכת ולאמן. אני חושב, יש מקום ש... שיהיו יותר מפגשים, שיהיו יותר אירועים שיהיו קשורים בשחקני העבר. אני חושב שאנחנו נפגשים פעם ממש בסיטואציות כאלה ואחרות, הזויות, וזה לא מספיק. אני חושב צריכים לעשות רענון בקטע הזה, שנהיה יותר קרובים, שנתחבר, כי אנחנו סך הכל משפחה אחת מאוד גדולה, זה היה הבית השני של כולם. נכון. אז יש לי משהו אחר יותר יפה. מה? רעיון כמו בברצלונה, יש שם חברים של קבוצה של חברים שזה כמו קבוצה, כמו כנסת כזאת, שיושבים להם בסביבות 50-60 שחקני עבר, שחקנים שהם מהתקופות הקודמות, שהם יושבים ומחליטים החלטות. אתה מבין, נפגשים אחד לחודשיים, חודש, סוגרים החלטות, מקבלים את הדעות שלהם, כמו בכל מקום. כן. אתה מבין, אחד כמו שלום, ציון, מרילי, כולם שמבינים את זה, יזרקו כמה מילים לשחר, ויהיה מה שנקרא, שיקחו את הדעות שלהם, וזה, יש הרבה פה, אני לגמרי מסכים, אני לגמרי מסכים עם מה שאני אומר עכשיו. זה יכול להיות יפה, לא חייבים לתת לשחקן X לאמן, לא חייב. אבל אני חושב, התייעצות, ולשמוע כמה דברים. זה אפשר לעשות, זה לא... ולשפר כמה דברים. שלום, אבל לא חייב תפקיד במועדון כדי לבוא ולעשות מה שאתה אומר. אתה גם יכול, אם נגיד אתה הולך לצורך העניין, אתה מדבר עם רפי, נכון? כן, בטח. אתה יכול לדבר איתו, רפי, תשמע, אני חושב ככה וככה. אני לא חושב שרפי היום זה אחד האנשים באמת, אם יש שינוי לטובה במכבי חיפה, זה רפי אוסמו בעמדת מנהל הקבוצה. אתה רואה את הבן אדם, אתם יודעים, אני מסתכל עליו גם כשאני באצטדיון וגם כשאני רואה בבית, בטלוויזיה, הוא ככה, הוא אמוציות, ומאוד חי את הקבוצה, ורוצה שהיא תצליח, ומחבק את מולנסטיין, ואת העוזרים שלו, וכל כך רוצה, אם אתה תבוא לרפי, תלו, תשמע רפי, אני חושב, ככה וככה נעשה. זה קורה. לא, אני לא מאמין שרפי יגיד לך, לא, שלום, עזוב, אתה לא מדבר איתי, אתה לא מדבר שטויות. אבי, אתה צודק, יש לי הרבה שיחות עם רפי, גם לפני שהוא היה בתפקיד, כי אנחנו מדברים הרבה, וכואב שנינו המצב, ובמיוחד עכשיו שהוא בתפקיד אנחנו מדברים עוד יותר. יש דברים שאנחנו לגמרי מסכימים. אני גם חושב שכל האוהדים, כל האוהדים שיושבים ביציע היום, זה הם גם מבינים כדורגל, הם גם מבינים ברור, כדורגל ברור. הם גם רואים את המתרחש, הם גם רואים מה קורה, הם גם יודעים שזה לא המגן האידיאלי, שזה לא הקשר האידיאלי. הם מבינים כדורגל לא פחות מאיתנו, לא פחות מהמאמן של מכבי חיפה. הם הרבה שנים במגרשים, אי אפשר לעבוד עליהם, אי אפשר לעבוד עליהם. אני חושב שמכבי חיפה קבוצה גדולה, מועדון גדול, אבל השחקנים לדעתי לתארי בינוניים ומטה. הגעת על זה, אל בוא נהיה זה בלי להצטנע, בינוניים ומטה, זרים, פח, חוץ מהלו שאני מקווה. בוא נשתמש במילים מכובדות, רני, כי אנחנו עדי מכבי חיפה. אנחנו אוכלים הקיצות ימים. זה בסדר גמור. שחקנים פח. לא, זה בסדר גמור, רני. עזמי, עזימי, אני עוד קוראים לו, באשקר. מה הוא עשה? מה הוא עשה? שיחק 90 דקות. מה, פיטים עזמי? כן, מה הוא עשה? כל המשחק. רני, בואו נפרים, בסדר? אמרו לנו, נלחמו עליו. זר, רגע, אני רוצה להזכיר לך את ננת פרייליה. נו. אני זוכר שאברהם גרנטי הביא אותו, הלו, זה שחקן של ליגה ג' אני זוכר את זה, הוא לא פגע ממטר בשניים, שלושה משחקים הראשונים. אחרי זה, מה הפך להיות ננת? בסדר, אבל עדיין ראית, אמרו, איזה שחקן, כן שחקן. אבל אני לא אקלום. אבי, אני... טוב, זה כבר... זה נושא אחר, זה נושא אחר, אבל אני רוצה באמת לדבר על כמה דברים. אני חושב שהזרים של מכבי חיפה הם... קודם כל, אני לא יודע, רוב הזרים... רוב, אני לא טועה, נכון? רוב הזרים הם בחלק האחורי של הקבוצה. בחלק האחורי, אין שחקנים יצירתיים. כן, יש לך שתי בלמים. אין שחקנים מספיק יצירתיים, ואני חייב להגיד שזה לא וואו. למה, גילי לא יצירתי? לא, הזרים. הזרים, אוקיי. אני מדבר על הזרים. זה לא וואו. השחקנים, הזרים של מכבי חיפה, ופה אני אומר, אני לא משתמש במילים.
מילים, אני כבר ארגיע אותו, הנה יש לו מים פה. זה לא מילים כמו שרני אומר, אבל אני אומר שזה לא וואו, זה לגמרי, אני יכול להוסיף את המילה לגמרי. אתם לא יכולים לשפוט אותם כרגע. פיטים ואת אילופסון, אני מחזיק כרגע פה אצלנו פה בחוברת. אילופסון, את פיטים, גם את עומר דמרי וגם את אלושי, זה לא מצב של לשפוט אותם כרגע. תתת להם, אתה יודע, לא, יש חצי עונה. לא, זה אתה צודק, זה אני מסכים. בוא תסיים את העונה לא, הזאת, תסיים את העונה הזאת, ובוא נשפוט אותם. אבי, אני מדבר על השינוי הזה שנעשה עכשיו, זה כן. בסדר, אני מקבל בברכה. מעולה. אבל למה? למה נגד מכבי תל אביב, כולם שם נתנו את הדם ונלחמו, והגיע המשחק נגד אשקלון, שחשבנו שיהיה מומנטום של רמה, וירוצו לכדור, אתה ראית שאשקלון היו יותר טובים. רני, אתה זוכר מכבי חיפה הגדולה, מכבי חיפה הגדולה, גם במשחקים כאלה באשקלון, אין מה לעשות, מי ששחקן מקצוען ואיזה שלום, כשאתה מגיע לקבוצות שהן אמורות להיות חוטות ממך, אז פה שלום צודק, יש איזה ירידת. איפה מאמן? שירים אותו. אני לא נכנס פה, אני חושב שפה אני דמרי מוציא את דמרי, כולנו מכירים, אנחנו יודעים מה היכולות שלו, אני שמח שהוא פה, הוא השתפשף קצת, הוא יחזור למוטט, הוא יודע לתת פירות, הוא בחור שדע להפקיע שערים, אני בטוח אנחנו, הוא ישמח אותנו. לגבי השלושה, אני, הזרים האחרים, אני בטוח מהארים שהם גם במקומות שהם באו מהם, הם לא היו השחקן, המוביל בקבוצה, הם שחקנים בינוניים, רואים את זה, זה לא צריך לראות את זה בשלושה, ארבעה חודשים, רואים את זה, זה לא השחקנים שלהם פעילה. נכון, דרך אגב, הוא שיחק עם אלושי באותו קבוצה, בגרמניה, והוא לא יצא מגדרו לגביו. יכול להיות שוורמוט המליץ פה עליו? אני חייב, תוך כדי שאנחנו מדברים, להגיד באמת שיש איזה חלק קדמי, ארבעה שחקנים טובים מאוד. טובים מאוד, גם דמרי, גם אתר, גבות וגם קייאת, רואי קייאת. אני חושב רביעייה, טובה מאוד. אבל חסר עוד שחקן טכני. חסר להם עוד מהצדדים מגינים שתומכים, שעולים, משני הצדדים. אין לנו מגינים. סן מנחם לא מספיק. לא מספיק. לא מספיק. גם לא מצד ימין, גם לא מצד שמאל. שני המגינים לא תוקפים מספיק, גם אם סן מנחם לא משחק. הם משחק אבו עובד ומי שחק. הוא לא תוקף מספיק, הם לא מצטרפים מספיק, וארבעה שחקנים לבד שנשמרים טוב, לא מספיקים לספק את הסחורה. חסרים עוד שחקנים יצירתיים, מצדים, מאגפים, כדי שנהיה קבוצה מסוכנת ודורסנית. אנחנו קבוצה בינונית ולא דורסנית. קגל מחר בצד ימין לא טוב לנו? הוא שחקן טוב, הוא לא נמצא במקום שצריך לשחק. בעמדה שלו, איפה הוא צריך לשחק, רני? הוא שחק קשר רחוב בלם קדמי. זה משהו שהוא היה מספיק. דרך כלל הבובד הזה, הוא יכול להיות מגן על מדף. אני, בוא. לא, אני אומר את האמת, אני לא יכול לראות אותו. אני, בוא נכבד את השחקנים. בוא זאת, אנחנו רוצים להביא ביקור. אני רוצה שכפתים. אני פה לתקן אותך. להרגיע. שלום, סליחה. אני חושב שיש במכבי חיפה, בסגל של 24 שחקנים, אני יכול להגיד את זה בתור שחקן עבר. באמת, אני אוהבת את כולם, האגודה חשובה לי, הקבוצה חשובה לי, יש 10 שחקנים, אם חשבתי 6, זה עלה ל10 שחקנים, שלא יכולים לשחק במכבי חיפה. הם יכולים, לא מפעים. הם יכולים לשחק בכפר סבא, בהרצליה, באשדוד, בראשון, ליגה לאומית. גם אחרי שחרורים שהיו, אתה אומר עכשיו יש עוד 10 שחקנים שלא מתאים למכבי חיפה. ויש 3-4 מתוך ה10, עם לב כבד, בלי שמות. בלי שמות. נצרת ילית, בית שאן, ואצלי במגדל עמק. וואלה. קח אחד, תיקח אותם. יש לנו שיחה של מאזין, מי? דורון לוי. שלום דורון לוי. מה שלומכם? היי, בסדר, אנחנו פה בפאנל. מה רצית לדבר איתנו, דורון? דווקא רציתי לקחת אתכם לכיוון אחר. כיוון של להגיד תודה. אפשר לעשות קאט להוקיר תודה לאדון אחד ויקוחה, אדון ינקה שחר. ברור. אני חושב שבלי ינקלה לא היינו בכלל במעמד שהיינו שם מדברים עם זה, היינו במעמד של לשבת בליגת אלופות נוער, ומגיע לו כל הכבוד לאן שהוא לקח את הקבוצה. נכון שאנחנו לא מצליחים שנים אחרונה, וגם עובדה עוד הצג של שביחר ונהל מקטעי. אני מעריך אותו באופן אישי. אני חושב שהוא סמל הערצה בכדורגל הישראלי. שר...
שלום, אני חושב שעל זה אין לנו בכלל מה להתווכח פה, לדבר על ינקלה שחר. ינקלה שחר עשה את מכבי חיפה, יש משכמו ומעלה, הוא מלווה הרבה הרבה שנים את מכבי חיפה, תורם הרבה, עושה הרבה, עושה הכל להצלחה של מכבי חיפה. לגבי המנהל המקצועי, אני לא רואה שיש שינוי גדול מאז שהוא הגיע. אני לא יודע אם זה במקום. אני לא בעד האנשים מבחוץ. אני אוהב את האנשים שלנו, החלים, החמים, הקרובים, הנושמים את הקבוצה. והם לדעתי פחות, הם קרים, רחוקים, הם לא בעניינים. זו דעתי. אבל אני להגיד תודה לינקלה, אני בית עם דורון לוי. אני בהחלט עם דורון לוי. אנחנו נגיד תודה גדולה בשמי, בשם שחקני העבר, בשם שחקני ההווה, בשם הקהל, ינקלה, הערים כלילות למען הקבוצה, אין לי ספק. אתה מסכים איתי שאם הוא לא היה מביא צבל, כולם היו אותי עם צבל, אך צבל. איזושהי, בוא נדמה, שנה, שתיים, שלוש, אנחנו גם נחלו לי למעלה. אני לא דואג. אנחנו גם, גם עם הצוות זר, אנחנו לא למעלה. גם עם הצוות זר, אנחנו לא רוצים. גם עם הצוות זר. מתי, דורון, מתי? אז מעד יש לנו נכדים עוד. גם לך, מתי? מתי? אנחנו לא רואים פרי, אנחנו רואים שמחה. מתי ראית בקבוק שמפניה נפתח חוץ מהמולדת? מתי פתחו בקבוק שמפניה באצטדיון הזה? הגיע הזמן. כואב הלב. תשמע, העיניים של כולם באמת שמפניה. אנחנו לא מצליחים, אנחנו לא ניצחנו, תקשיב, אנחנו לא ניצחנו 3-0 או 4 המון המון זמן. למה? למה? מה? אנחנו מכבי חיפה. אנחנו מכבי חיפה. סכנין באים לפה מנצחים, רעננה מנצחים, כולם מנצחים אותנו. אנחנו לא מנצחים לבני יהודה, אנחנו לא מצליחים לנצח את מכבי פתח תקווה, מפסידים שבוע אחרי שבוע עם מכבי פתח תקווה. אנחנו מכבי חיפה, דורון, אנחנו אריה, אנחנו משחקים, אנחנו אריות, אנחנו מעצמת כדורגל. אנחנו מדברים איתנו על סבלנות ועל תהליך. אנחנו לא 12 אנשים, אנחנו מיליון. אנחנו לא בסבלנות ובתהליך. כל מה אתה אומר את זה? שש שנים עברת גמורה, בינתיים על העונה הזאת גמורה. כל שנה אנחנו אומרים את זה כבר שנים, כבר 6-8 שנים. בוא נעשו, בוא נביא שחקנים בינגו, בוא נקלע בשחקנים, בוא נביא בכל מקום שצריך. יש יותר מדי שחקנים בינוניים, בינוניים. מתי נבין את זה? הבנו את זה, שחררנו עכשיו 4-5-6 שחקנים. התביישנו לשחרר 12, זה לא נראה טוב. לא יודע במה, יש שניים, למה פה הם לא מתאים? למה פה הם לא מצליחים, דורון, למה פה הם לא מצליחים? למה אנחנו לא מצליחים לעשות שניים, שלושה ניצחונות רצופים? למה? שאלות השאלות. מה, אנחנו לא אשקלון, אנחנו מכבי חיפה, דורון, אנחנו מתאמה. אנחנו במכבי תל אביב. ועוד קבוצה הכי טובים בארץ, וזה מוכח, וזה מוכח, אבל אנחנו לא נראים כך. זה לא יכול להיות, לא יכול להיות שבא לסמי עופר קבוצה ותוקפת אותך מרגע ראשון, הם לא סופרים אותך, ואתה חוזר אחורה, ומצב הקרבות 9-2 לטובתם. אני לא מאמין. אנחנו צריכים להתעורר, חבר, אנחנו צריכים להתעורר. עזבו דיבורים, עזבו מראות, עזבו דנמרק, עזבו, אני לא מכיר את זה. אני מכיר לב לשמה. תן לשם, תראו, אנחנו עודים לבזה. אבל הייתי, אתה רואה, כשמבים על שחקני בית, ואתם שומעים שלום לוי, אתם מבינים כמה שהמועדון יקר לשלום לוי. רני, מה אתה אומר? תקשיב, אני לא רוצה להתפרץ. מה ששלום אמר, לא להתפרץ. שלום אמר, זה כבר שחקן, זה מתאכפת לו מהקבוצה ורואה איך שם אותה בעיניים, איך מלא בעיניים. ששנים מביאים שחקנים ולא פוגעים והולכים וחוזרים. שחקנים שמגיעים אלינו הם הכי בינוניים בארץ. אז טוב נמצאים בבאר שבע במכבי תל אביב.
אמרתי זה ואני אומר עוד פעם, תגיד לי אם הרשב בתל אביב, אם חיפה היום שחקן אחד לקדר שלהם, אחד, חוץ מאירן עטר, שחקן, תן לי אחד שהם יגיד אנחנו רוצים אותו. ורמוד ברמוד הלך ממכבי תל אביב, ואני יכול להגיד לך שוורמוד הם רצו אותו, זה שהוא לא יכול לנשום. הוא כבר מתקרב לזה. מספרים כמה עריכים וכמה לוקחים וכמה זה עולה. אבל אני אומר, בוא נעשה מאמץ, בוא נעשה מאמץ גדול. גדול. לא להביא שלושה שחקנים זרים בינוניים. סתם דוגמה. בוא נביא את רפאלוב. בוא נשכנע אותו. בוא נלחץ אותו. לשם זה כסף, שלום. בוא נשקיע כסף, אנחנו משקיעים 100. כמה משקיע המכבי חיפה? 100. אנחנו משחררים שלושה שחקנים. בעניין הזה אני מסכים איתכם, אני מסכים איתכם, מה עדיף? להביא את חמד, חמד לא יחזור, עזוב, חמד לא יחזור. הוא לא יחזור, חמד זה זקר ששחק כדורגל. אז בוא נביא שחקן ממורמר בדורטמונד. בוא נביא שחקן ממורמר בברוז'. בוא נביא שחקן ממורמר בארסנל. יפה מאוד, כל הכבוד. שלום. למה אנחנו לא עושים צדדים? יש משהו במה שהוא אומר, כאילו אם אתה לוקח שחקן שפלסל בארסנל. בוא אני אגיד לך משהו יותר רפי. כך היום סקאוט ממכבי חיפה, קח אותו לכל הקבוצות מליגת האלופות. מונאקו, פריז, כולם. יש שחקנים שיושבים על הספסל. שאלה יבוא לליגה השבטיבה באירופה. זה לא זונר. תאמין לי שהוא יבוא. הוותר על עוד זר בנוני, במקום שני זרים, נביא אחד מפי, במקום שני, נביא אחד מפלצתי, זה הכל בנוי פה. להחזיר את קיאל, המצב באירופה לא כזה. להחזיר זה כסף, שורה תחתונה, תפתה אותם בכסף. אבי, כדי להחזיר את העותמה, כדי להחזיר את העותמה, כדי להחזיר את האליפות, כדי להחזיר אותנו קבוצה מרתיעה ולא בנוית ומטה, בוא נשקיע כסף. בוא נשקיע כסף. חבר'ה, 90 מיליון שקל זה לא להשקיע. אבל הוא משלם את העולות כבר הרבה כסף. קח את העולות 20 מיליון שקל. שחקנים ששחרר אותם ביניצ'יץ' בסדר, יש לך ארוכה שלהם. עכשיו לא יודע איפה הוא משחק כסף, אתה יודע את זה? ויקי וקנין הזאת הקצה עם מכבי חיפה עשתה לקופה. אני לא אומר שום דבר פה, אני לא יודע. זה סוכנת של ג'יימס בונד זאתי. אני חושב שבוקו. זה יכול להיות קטלני. קטלני, קטלני. יש איתנו על הקו מי שאתה מכיר. ברק. הלו, אתה מכיר את ברק? ברור. ברק. בסדר, בסדר ברק. תודה. ברק, מה שאנחנו מדברים על הקבוצה, אתה מרוצה כרגע מה שרואה? ברור שיש עוד מקום לשפור, אבל אני מרוצה משינויים שלו בינואר. אני חושב שהשחקים פה יהיה לנו יותר מה לראות. רגע, ברור שהקבוצה לא עומדת ביעד שלה. אם אני נכנס פה היום הכל היה אחרת. אני לא יודעת תתחיל רחב. תראו, בוא נגיד את האמת. ארלן ומול מנסים לעשות את השינויים נדרשים. לא ששוחקים על השמרים. לבי טוב שחר. אפשר להגיד יותר מתקציב C של 300 שקל, מה אנחנו יכולים להגיד? מה אפשר לקש יותר ממנו? אז אליו אין לי טענות בכלל. הצוות המקצועי, חובת הוכחה עליהם, הם צריכים לקחת את הקבוצה עכשיו. רגע, על הפלייאוף העליון, כישלון מוחלט. זה מה שאני חושב. אני גם בעד כל המאות לאנקלה, אבל אני רוצה לדבר גם על הפלייאוף. זה לא וואו, זה מכבי חיפה, זה לא תואר. להגיע לפלייאוף העליון זה לא תואר, רק אנחנו שווים יותר אם זה מכבי חיפה. זה להגיד פלייאוף עליון, אז מה? אז הגענו לפנו עכשיו, אנחנו וקריית שמונה, אנחנו קריית שמונה, סכנין והפועל חיפה, מה אני טועה? אנחנו הרביעייה שמתמודדת על הפלייאוף העליון. ביתר, מכבי חיפה, סכנין, קריית שמונה. ביתר, סכנין, קריית שמונה, כן, לא טעיתי. ביתר, סכנין, קריית שמונה, אנחנו מתמודדים לפלייאוף. מה זה פלייאוף? אליפות.
מה עם אליפות? מה עם גביע, ברק? מה עם גביע? מה עם אליפות? אתה מדבר... אתה רוצה לעלות מדרגה, אני רוצה לעלות 10 מדרגות. כי שם המקום שלי. מסכים איתך חלוטין, אין ספק שאנחנו... אז ניתן סבלנות לצוות הזר, וניתן עוד סבלנות. הצוות הזר צריך לעשות, שהוא הגיע, הוא לעשות שלושה ניצחונות. ולדבר גבוה, ולדבר על אליפות, ולהחזיר, מה צריך? להחזיר קהל? לא צריך להחזיר את הקהל. יש 30,000 במגרש. מה אנחנו צריכים? צריכים כדורים ברשת. צריכים כדורגל נוצץ, מבריק. וזה לא בעיה. הקהל כמובן חיפה, כקהל, ככמות של קהל, זה הדבר הכי יציב בקבוצה השנה. אין ספק, אין לי פתעת קהל. אז שיחייך הקהל הזה, הגיע הזמן שיחייך. אני רוצה להביא לו סטנדאפיסט כבר, לא שחקנים. שהוא יחייך כבר. אני קרפתי על זה שהיו קהל שלא הגיע למשחקים. שמע, אולי מכבי חיפה במחצית הביאו סטנדאפיסט קצת שיצחיק את הקהל, שעשו משהו, שיחייכו. אנשים נוסעים מעל 100 קילומטר למשחק רגיל עם שלושה ילדים וחוזרים בורחים הבית. לא כואב לך? אני בטוח שכואב לך, כמו שאני מכיר אותך. אני מכיר אותך, ואני יודע שזה כואב. אני לא אוהב את הסבלנות הזאת. לי אין סבלנות, לא יודע אם לך יש. לי אין. לי נגמרה הסבלנות לפני 6 שנים. התהליך הזה הוא איזה תהליך, על מה מדברים? מה מדברים? קח איזה זוגלות, תמנע את הכל שחקן טוב, תמנע את התהליך הזה. אנחנו לא עושים כלום, אנחנו מביאים בינונים. כמעט אנחנו לא שחקן מבטיבה, כמעט. אתה דיברת עכשיו, על בוזגלו? כן. אני ספק ברומטר שחקן שישנה את הגבוד, לגמרי מסכים איתך לגמרי. מכבי תל אביב רוצים אותו, גם אנחנו יכולים. בוזגלו לדעתי זה שחקן שובר שוויון. גם אנחנו יכולים, הוא ואתר לא ידעו את מי לשמור וזה, ויקום מהספסל דמרי או עוד מישהו, אז אנחנו נהיה קבוצה פנטסטית. אנחנו לא עושים כלום. רני! כן. רני, מה אתה אומר, כמה אנחנו נמל ביום, גיד להם. לא, זה ברור שאנחנו נמל בוזגלו, ואנחנו כמו שהוא נגע להביא את רפאלוב שיחזור וקיאל, משתוקקים לכם טובים. אבל אני לגבי רפאלוב וקיאל קשה לי להאמין. אנחנו לא... אתה ואני מדברים, צריכים לדבר עוזי מור ויאנקלה. ברור, אנחנו מדברים על... דיברתם על הקטע ששובר שוויון של ה-BDN, ואני אעשה מדבר שלדעתי אם יבוא באמת שחקן כמו מור בוזגלו, הוא בהחלט יכול לקחת אותנו קדימה. מבחינת היכולת המקרית שלו. ברור שלא אנחנו קובעים, אבל אתה רואה תמיד השאיפות, אתה רואה תראות את זה, ואני מסכים עם משהו, אני לא יודעת, זה כל מילה. רעי... רני, יש שאלה אליך, רני, ברק, יש לי שאלה אליך, רק אותי שואלים, אני רוצה עכשיו לשאול אותך, תגיד לי, אנחנו משחקים, סתם דוגמה, נגד רעננה, קריית שמונה, סכנין, אשקלון, אני אומר לך, ארבע קבוצות, כמה נקודות זה, 12? אני אומר לך, אנחנו עושים 6 מתחבקים. אנחנו עושים 6 נקודות מתחבקים. אני עצוב. אני מאמין, שלום, שזה יש עוד. אתה יודע, ברק, אתה... למה נגד מכבי תל אביב לא ראית קבוצה? נגד שכם גם פשוט, לקחת את הנקודות, פתאום אתה רואה קבוצה שלוקחת נקודות אחרי 4 הפסדים. אחרי 4 הפסדים, אחרי 6 שנים. אחרי 6 שנים גם תרנגול תופס גרגיר. אני עכשיו מסתכל לפר קדימה, אני ברור שיש שם לא ניקחים תואר. וגם לא ניצחת, נתת המשחק וגם לא ניצחת. עזוב, זה לא מספיק, ברק, זה לא מספיק. הקבוצה בינונית. הקבוצה שלנו בינונית, ותוסיף לזה 30,000. אתה יודע אם יש 30, תקשיב, אנחנו בשידור. אם יש 30,000 איש בציעה, אנחנו פה השבעה עבוד שלושה אנחנו עושים תיקו, אם אנחנו עולים ויש 30,000 איש, אנחנו לא מפסידים. 30,000 איש זה 2-0 אתה מוביל על קבוצה כמו רעננה. שלום. ברק. הקהל יגיע. הקהל לא יכול להסתיע. למה? הכי קל שזה שלוקחים את הקהל כמובן מאליו, אבל הקהל מגיע כי הוא אוהב את הקבוצה. לא שחקן כזה או אחר. ברק, יש לי שאלה אליך. שאלה אליך בתור אוהד ואח. מה קורה אם מכבי חיפה נכנסת לפלייאוף העליון? מה יש להגיד? שאלה מצוינת. ברק, יש לי תשובה? שאלה מצוינת. שאלה אחר, הסתכלתי
מה? אני מפחד מהרגע שיעקב שחר ירים ידיים, אני לא מסתכל, אנחנו עושים, אני עושה את זה, אבל יעקב שחר יכול להרים ידיים אם הקבוצה לא תיכנס לפלייאוף היום, וזה מה שמדאיג אותי. אנחנו רוצים להבין, הנהגה הוא הנכס שלנו כרגע, אנחנו לא יכולים... ברק, ברק, לא ענית לי על השאלה, עזוב את יעקב שחר, שיחיה ושיזכה לשנים. רבות, אני שואל אותך שאלה, מה קורה עם הקאדר הזה, עם המאמן והצוות המקצועי שהוא הביא, שהוא משלם מיליונים, ואם אתה לא מגיע לפלייאוף העליון, מה קורה? אוקיי, יש לי שאלה מאוד חשובה, אם אתה באמת צריך ללכת, אני חושב, אבל זה משחקי מפתח, אתה לא ניצחת את הדרבי. ברק, רגע, אני חייב להגיד לו משהו. ברק, אתה רוצה, אני חייב להגיד לך משהו. אתה אומר, אם נעשה סיכומים בסוף העונה, הכל בסדר. אתה יודע, מתי, עכשיו ברצינות, מתי יצא לך לראות את טבלת ליגת העל בידורגל? כי אני מסתכל על הטבלה, ויסלחו לי הצופים, בא לי כי. ברור, מקום 14 זה בהחלט לא מקום, אבל אתה עושה, מה אתה רוצה? עכשיו אתה מתאמן היום. ברק, להזכיר לך שאת שוט הפטרוש שהם מקום שני. בוא תביא מאמן, אם המאמן הזה לא מתאים, יחליטו לשחות. אבל ברק, למה קבי טריב יכולה לפטר מאמן ואנחנו לא? סליחה? למה קבי טריב יכולה לפטר את שוטה הגדול וזומה יותר גדול ואנחנו לא? ברק, אנחנו לא, אנחנו נסיים. ברק, תגיד לי, אחרי הרבה שנים של אכזבות ואנחנו לא מהמזרים, אבל לא הצליחים, אני רוצה להגיד לך, באמת, אני לא יודע, לא רוצה להיכנס לתוך כל מאמן ישראלי, אבל סתם אני אזרוק שניים, שלושה שמות, כמו גיא לוזון, כמו רן בן שמעון, כמו יוסי אבוקסיס, כמו, לא יודע, עוד איזה שם שניים שלא עוברים לי כרגע בראש. מה, למה? שלום, אני הייתי הולך על ספק. לא ככה רני? כן, אני מסכים איתך. אני חושב שמאמן ישראלי מכיר את השחקן, קרוב שחקן, מדבר ללב של השחקן. ושמאמן שבא, מסיים את האימון ועולה הביתה ולא מקורב כך לשחקנים, ולא יודע את כל העבר של השחקנים. זה לא פוגע, זה לא הזמן. זה יכול להיות בנקר נדיר. זה סוג של ברק בחר, חיים סילבס. חיים סילבס, אני משהו אוהב. אבל אני ממש מבין אותו, ויש לו כדורגל, והוא מכיר את ה-DNA. כי זה המיינטה של כולנו, מה אנחנו רוצים, לבסקים. כרגע זה לא על דביטוי, ברק, אני רוצה להודות לך בשלב הזה. תודה שהיית לנו. חבר'ה, רגע, אני רוצה רגע... לא, יש סדר, אנחנו הכל בסדר. אמנם אנחנו צחקים מהזמן, אבל פשוט יש דיון מאוד ער. יום שבת דרבי. שלום. בתקופה שלכם, דרבי אש. זה דרבי אש יום שבת. חוץ מזה שהקבוצות... זה שהקבוצות צריכים נקודות, זה בסדר. רגע, אני אגיד לך בתור אוהד, ואז אגיד לך מה זה השחקן. אני אגיד לך מה זה בתור אוהד. בתור אוהד מה, דרבי? דרבי אלה בשבילי, שיא השיאים של החיים. היינו, אני הייתי גר בזה, באליפות השנייה כבר בקריה, ופה כולם מועדי הפועל חיפה. והמלחמה פה הייתה מטורפת. כל היום היו מדברים על דרבי במסעדות, בתי קפה, העיתונות, כולם התקשורת, זה מה שאני אומר, הדרבי. זה מה שאני אומר, אני תקשיב, לא מריח אווירה של דרבי תקשיב, מעבר לזה שקוראים לקהל לבוא. תקשיב, הייתי מגיע לקריית יזר, 4 שעות לפני המשחק, תקשיב, דמעות בעיניים, לחץ, טירוף. גול הדרבי זה גול אליפות, אין מה לעשות. זה דרבי, זה חוקים שלום. אם אפשר, אני זוכר בדרבי שלום, זה בעונה השנייה של האליפות השנייה, זה הראש של רוני רוזנטל, מקרן של ברוך. זה אחד שערים שאני זוכר אותם עד היום בדרבי. למרות שאני זוכר בשלוש שם שפרפצון. כן, כן, כן. שלום, מה אתה אומר על הדרבי? כן, אני נגע בכל הנקודות
כל מי שמסתובב בעיר, והוא עד הפועל, ובבית הזה אוהדים הפועל, ובבית הזה אוהדים מכבי, ככה ברחוב הזה, וברחוב השני, זה כולם זה, היו קרב פה מנחת לכף המוזניים, ואני חושב שהירוקים מגיעים למגרש עם 27,000 ירוקים, אני לא טועה, כל השאר בדבד, אז יש נוכחות לכבי חיפה, אני חושב שיש לכבי חיפה נוכחות גם בקטע המקצועי, בקטע המקצועי על הפועל חיפה, אבל לדרבי הוא כאילו, אני חושב שבנהר זה לשוטים, אבל אני אגיד לה לדבר במדי שבת, אחר תחושה אמס. זה גם אימור שלי, לך אגב, 2-0. אלעד, מה אימור שלך? הנה, אמרתי 1-1, טוב, הנה, שוב נשאר שאלה בחייב הזה. מכבי חיפה סיימה שתי עונות בשנות ה-80 ללא הפסד בית בליגה, באלה עונות מדובר, שימו לב, זה בסך הכל 10 שנים, שנות ה-80, זה לא כזה קשה אולי לנחש אפילו. מה שמחכה לכם זה מנה בשרית ובשרלה. אני ביקשתי לדבר פה על איזה נושא קטן, רני ושלום. קודם שפיזרנו, אתמול היה משחק גדול, יפה, בליגת האלופות לנוער. אני בטוח שכל אוהד חיפאי נהנה לראות את זה. אני אישית יושבתי בבית ונהנה מכל רגע, ובטח שנפלנו אפילו טובים יותר מהם. שבוע שבעה, אגב, הרחנו במירה את איתן ולבלו, קפטן את גדען. אני חושב יותר ממגיע להם התייחסות קצרה לפני שאנחנו נהמים. אז מה יש לך לומר על המשחק של אתמול? על, כל השנים, לא רק אתמול, כל השנים מכבי חיפה קבוצה חזקה מאוד בנוער. חזקה מאוד בנוער, אני זוכר גם בתקופה שלי היינו משחקים נגד הנוער של ביירן מינכן, עשינו תוצאות מצוינות, שחקנו במסגרות בנוער, עשינו תוצאות נהדרות, גם אתמול. נכון. גם אתמול ראינו חבורה של פייטרים שעומדים טוב על המגרש, משחק קלוב, יש משחק של בוגרים, הנכונות, הנגישות, הגענו להמון מצבים, יכולנו לנצח את המשחק, קיבלנו גול יפה מאוד לכשעצמו, גול יפה מאוד, אבל הם היו גברים, יש ניצוצות, יש נוער טוב, אנחנו רואים את זה כל יום שבת בצהריים, יש נוער שבאמת טוב, יש לו בשבת גם דרבי, ואני מאמין ששם התוצאה תהיה 3-0. מה מתפקשש לנוער, שלום? במעבר הזה מהנוער לבוגרים, מה מתפקשש? כי מי עשתה וואטחה ולפני זה קטן חמד, לא, קם פה מישהו שאתה אומר, וואלה. אני, יש לי משפט שכל הזמן אני אומר אותו. אני מאמן ליגה א', ויש לי שחקני נוער, שיש לי גם יוצאי מכבי חיפה אצלי בקבוצה, שהם שחקנים מאוד מוכשרים. אבל אני תמיד אומר, נוער זה לא בוגרים. נוער זה לא בוגרים, זה לא אותו דבר, זה לא אותו קצב, זה לא אותו קהל, זה לא אותה מנטליות, זה לא אותם אימונים, זה לוקח זמן, אבל אני בטוח שעם סבלנות בשחקנים אפשר ליצור 2-3 שחקנים שיכולים לקבל הזדמנות וביטחון כדי להגיע לרמות הגבוהות. מכבי חיפה יודעת לייצר כאלה, אני חושב שנעשית שם עבודה נהדרת. רגע לסיום, אני רוצה לשאול שאלה בעצם את כל חברי הפאנל, גם אותך. מה המטרות של מכבי חיפה העונה הזאת? אירופה? לקדם שחקני נוער לבוגרים? מה בעצם ייחשב? לפלוף? מה בעצם? נתחיל איתך, רני. המטרות, לא נשארו הרבה, גביע כבר הלך. לא, בגלל זה לא הזכרתי גביע. ברור של להיכנס לפלייאוף העליון כדי שיהיה לנו עוד את הכיף הזה להתמודד. זה יהיה סוף העונה, בוא תגיד, וואלה זה היה... לא, אני בשבילי, מכבי חיפה לא לוקח אליפות, לא קבע שום דבר, לא מעניין אותי כלום, אני לא מעניין אותי, לא מעניין אותי, אני נולדתי ווינר, מכבי חיפה גילה אותי לדברים, אני רוצה רק אליפות. לא אכפת לי כלום. זה לא יקרה. אני אומר עכשיו, אנחנו נמצאים באמצע העונה. אז אני רוצה מקום שלישי, אני אספק אותך. מקום שלישי, ויהיה כדי להיות באירופה. שלישי רביעי יגיע לאירופה. כן, זה... שלום, אומר. עכשיו, אם איבדנו את האליפות ואת הגביע, אני חושב ששום דבר, לי באופן אישי, שום דבר לא יעשה טעם טוב. אלעד? אני חושב שהמטרה לפחות
עד סוף העונה זה איזה שוק של התייצבות, לא מגיע כל שבוע. אתה בתור עד מנחש האם הפעם נפיץ שוב, האם ננצח שוב. כמו שאמרת כמה פעמים בקבוצה שלנו, שאנחנו סוג של קבוצת מדיפרס, פעם אנחנו צריכים, פעם באים בכיף, ואנחנו ממשיכים להגיע, אז מבחינתי המטרה זה להפוך לקבוצה כמה מספצו, מביאה כיף לקהל. אחרי זה מקום שיר, אני שואל. אני באמת, אני מסכים, אני חושב שאנחנו יכולים לעשות באמת, לפחות כמה ניצחונות ברצף. כמה ניצחונות ברצף, לעשות איזה ארבעה ניצחונות, כדי שבאמת יהיה קצת אושר לאוהדים המדהימים האלה. אז אני אגיד מה אני רוצה ומה אני מצפה מהקבוצה הזאת בהמשך העונה. בתור אוהד כדורגל שבא לסמי עופר, אני רוצה ששמחת החיים תחזור למכבי חיפה. שהשחקנים ייהנו, שהקהל ייהנה, הוא יראה כדורגל ענה, כדורגל שמח, כדורגל שכיף לבוא. עזבו עכשיו מקום, פלייאוף, אירופה, זה כבר לא מעניין. איך רני אמר, אם מכבי חיפה רצה לאליפות, והיא גם שעממת. היא בכלל לא מעניינת. אני לא יודע, אני ברמה שני בשבתות, אני לא יודע אם אני רואה ליגת העל. מכבי פתח תקווה נגד מכבי תל אביב, זה לא מעניין. אני רוצה לבוא לסמי עופר, ליהנות, להגיד וואו, איזה להגשת שיש מה, באמת אנחנו נראה פה משהו שונה. סמי עופר שווה 12 נקודות. במקרה הטוב. עם 30,000. במקרה הטוב אני מסכים איתך. אבל אתה יודע שמגרש ביתי מביא נקודות. אתה יודע, 25 צופים במשחק שאתה משחק נגד רעננה. אבי, לכל מה שהכלת עכשיו אני רוצה להגיד מילה אחת. בבקשה. אמן. אמן, אמן. הנה, סופש, בעזרת השם, אמן. אז אנחנו אמרנו הימורים. אני אומר 2-0 בדרבי. שלום אומר 2-0 בדרבי, רני. 4-1. 4-1 מכבי, אלעד 1-1. דמרי נותן צמד. הלוואי, הלוואי. אתה יודע מה, מי לא כבש? מי לא כבש כבר בזמן? לא, קאט כבש. אני רוצה שקרים שהגיעו, אני רוצה, אתה יודע מה, דיברת על נקודה שאנחנו נדבר עליה בתוכנית אחרת, אבל אני, החלום הרצוף שלי, אני רוצה שכל הדברים שהגיעו למכבי חיפה העונה, אלה שהגיעו עכשיו לאחרונה ייתנו גול. חברים, עוד תוכנית של ירוקים ברשת, כאן במכבי חיפה העולם מגיעה לסיומה, היה לנו לבוא והעונג לארח את אחד הסכים, באמת, באמת שהיה לי כיף בתור לדירות מגג ורע, לא יודע אם להגיד לזה מגרש, אבל על החולות של קריית אליעזר. הריבלים של שלום, לא קורה, זה טכני. אז באמת, תודה רבה לך שלום. תודה רבה לכם. היה לנו כיף. נהניתי גם מאוד. רני, גם לך, אתה יודע, תמיד כיף לארח אותך, כי אתה באמת, אתה יודע, כשאנחנו מביאים שחקני עבר, אתה נמצא פה, זה שילוב פנטסטי, כי באמת זה נוסטגיה במיטבה, מה שנקרא. כן? חייתי את הקבוצה. חי. אלעד חיימוביץ', תודה רבה לך באמת על השיחות עם המאזינים, על התגובות, באמת, תודה. אני אבי צרפתי, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה מכל הלב, תודה שהייתם איתנו, מאוד היה כיף אתכם. נשתמע בתוכנית הבאה, תודה.